אתם מאזינים לרדיו קול אחר 106 FM. להאזין לרדיו אחרת. אז שוחחנו עם חיים סגב, שהוא פעיל חברתי הומו דתי, והוא גם מייסד של ליין המסיבות להומואים דתיים גברה, על הצורך שהוא הרגיש ביצירת מקומות בילוי שמיועדים לציבור ההומו דתי, ומה מבדיל אותם בעצם ממקומות הבילוי האחרים לקהילה הגאה. אז בואו נשמע קטע מדבריו. אני בתור בחור דתי והומו, אז תמיד אני הרגשתי איכשהו קרוע בין שני העולמות. כי יש את הקהילה הדתית, לא הרגשתי כל כך קשור, גם לא כולם ידעו עליי תמיד, הרגשתי לא בנוח. וגם בקהילה הגאה, תמיד הרגשתי איפשהו שונה קצת, איפשהו, כאילו אני עם כיפה, בהתחלה התבאסתי להיכנס למסיבה עם כיפה, אני הייתי מוריד אותה, וכאילו הרגשתי בכל מקום לא קשור. עד שהגיע הרגע שהשלמתי עם עצמי, ואמרתי לעצמי, זה הולך ביחד, אין מה לעשות. ופה התחיל כל העניין, זה לא שאנחנו מנסים להיות שונים מהקהילה, אבל אנחנו רוצים את המקום שלנו, אנחנו רוצים את המקום שאנחנו מרגישים בו בטוחים ונוח לנו. יצרנו יותר מין קהילה כזאת שאנחנו כבר מאוד מגובשת אחת בתוך השנייה, כאילו אנשים מכירים אחד את השני בצור חברות, אנשים שמסתובבים כבר במהלך היום יום, פשוט נתן להם מענה מאוד, שמים מאוד זקוקים אליו. המקום כאילו עם אווירה חברתית, זה פחות פרובוקטיבי, זה הכל לפעמים צנוע, לא, אין אצלנו מצב שאנשים מורידים חולצות, או כאילו גם ההופעות שאנחנו עושים, הכל צנוע, אין אווירה מינית. יש הרבה מסיבות של גייס, יש אווירה מינית.